שלום וברכה, סייעתא דשמיא, שיהיה גמר טוב לכולם, ושהתפילות שהתפללנו היום שיהיו לרצון לפני אדון כל. אנחנו בעצם צריכים היום לעשות גם מאזינו, גם סוכות, גם שמחת תורה, זאת הברכה, הכל, אבל לא מכניס טוב ולא נספיק. אבל יש לנו גם חוב. בשבוע שעבר בשיעור, מה? לא שומע. בשבוע שעבר בשיעור שאלתי שאלה על הסליחות. והשאלה הייתה, תסתכלו בעמוד 5, זה סליחה שאומרים בצום גדליה אצל האשכנזים על השבעה דברים שנבראו קודם בריאת העולם. ואחד מהם זה בעמוד 5, פני המזרח ירושלים הבנויה במחצבים, צפון בתוכה מקדש אל ביישובים, קבוע באמצע מזבח כיפור חייבים, ומוצע עליו אבן שתיית חטובים. שאלתי איך יכול להיות שהאבן השתייה מגיעה עם המזבח, זה לא הולך ביחד. בטח לא רבוצה עליו, אם כבר הוא רבוץ עליה, גם לא, אבל עליו מה פתאום? אז ניסה את הצלצל אליי להגיד כל מיני תירוצים, אבל דיברתי על זה עם הרב ברונפמן, אז הוא מצא את התירוץ כנראה היותר נכון, והפכו לעמוד 6, במדרש תהילים, בפרק צדי, כתוב, ובית המקדש מתוקן לפניו, בשם משיח חקוק על אבן יקרה, על גבי המזבח. אז כתוב כאן דבר שלא ידענו אותו, שהיה אבן על המזבח שחקוק בשם של המשיח. אז זה מתאים, רבוצה עליו אבן שתיית חטובים. חטובים משמע שחטוב בפנים, השם של המשיח. טוב, זה נראה תירוץ יותר נכון, מה אתה אומר? אני חושב שעכשיו הפסוק הזה, שם ינון, היה חקוק במכתבים. טוב. זה אחד. שתיים, אני בשבוע האחרון הייתי צריך לדבר הרבה דרשות ובחרתי לדבר על הנושא של חיקו ממתקים וכולו מחמדים, זה דודי וזה רעי, בנות ירושלים. מה זה נקרא חיקו ממתקים? אז רש"י אומר על המקום, אם היה בא אליך איזה גנגסטר, לא אליך, חס וחלילה. היה בא גנגסטר למישהו, הוא אומר לו, תוריד לעצמך אצבע. הוא אמר, טוב, או את הראש או את האצבע, מה אתה מעדיף? טוב, אז הוא מוריד לעצמו את האצבע, והוא משאיר לו $100. אז זה שהוא רשע, הוא רשע. אבל לכל הפחות אתה מבין שאם הוא הכריח אותו להוריד לעצמו אצבע, הוא צריך לשלם פיצויים באמת. מה יהיה, בא אליך בן אדם? הוא אומר, תשמע, אני לא רוצה שתוריד לעצמך אצבע, ואפילו אני לא רוצה שתפצע את עצמך בכלל. ואם לא תפצע את עצמך, תקבל $1,000,000. מה אתה אומר על אחד כזה? שיבוא כל יום. אומר רש"י, הקדוש ברוך הוא, אמר לנו בתורה, בסרט לנפש לא תיתנו בבשרכם, אני השם נאמן לשלם שכר. יש לך חך מתוק מזה? זה נקרא חיקוי ממתקי. הלאה, ממשיך רש"י. ממשיך רש"י. אני רוצה לספר לכם אבל לפני כן סיפור שקרה. הייתי שבוע שעבר ביש. ראיתם פעם את החנות הזאת בערב חג. יש שם איזה מניין, מניין וחצי ככה. הכל מטר. עם כל מטר, בדיוק. בקיצור, פתאום באמצע, ככה לפני כולם, עולה אליי מישהו, אומר לי, שמן צ'יק מושליה. עכשיו, אני יודע שאני שמן. רואים, אבל לשמוע את זה, זה לא נעים. אז התעלמתי. אז הוא אומר לי, בואי, אתה גם שמן וגם חירש? ברחתי החוצה. הוא רודף אחרי החוצה, הוא אומר לי, שמעתי שאתה ערב לוינשטיין, לא נעים, סליחה, אני מכיס לך. מה אמרתי לו? בזיונות אתה עושה לי לפני כולם ומבקש סליחה, אתה מבקש בשושו? זה לא עובד ככה.
כנס לחנות, תעלה על המקרר, תבקש סליחה. וגם זה לא יספיק, אני רוצה פיצויים. משוגע זה. עכשיו, זה לא היה כמובן. מה הממשל? אנחנו היום באנו לבקש סליחה מהאלוקים, שעשינו דברים. עכשיו, הנורמלי היה צריך להיות שאנחנו נשלם לו כדי שיסכים לשמוע מאיתנו את הבקשה סליחה. בפועל מה? הוא בא אלינו לבקש שנבוא לבקש סליחה. שוב הישראל עד השם אלוקיך. שולח את הנביאים, בואו לבקש סליחה. מה אתה עושה לבקש סליחה? מה לפני כולם? לא חס וחלילה. רק בשושו. תבוא אצלי בצד, תגיד, רק באוזניים שלי. לא רוצה שאף אחד ישמע. אשרי נשוי פשע. נשוי חטא. ובונה שלם, אתה רוצה פיצויים? לא. קחו עמכם דברים ושוב רואה לשם. רק דיבורים. אז מה? אני מבקש סליחה וזה יעזור. מותר, אם אתה תבקש, תודה רבה לך מותר. אם אתה תבקש סליחה באמת, אז אני אהפוך לך את הזדונות לזכויות. ואני אשלם לך שכר, אז יש חזרת מתשובה, כי זה מצווה. יש חך מתוק מזה? חיקו עם המתקים, כולו עם החדי. אבל עכשיו נוסיף. הרמק, המוישי קורדובר, רבו של הארי הקדוש, הוא אומר, מה הבן אדם אומר, ריבונו שלם תסלח לי, אין בעיה, מה אתה עושה בשביל שאני אסלח לך? אתה יודע מה, תצום איזשהו, מאה תעניות. לא, ריבונו שלם, אני לא יכול לצום, יש לי אולקוס. אתה יודע מה, אתה לא רוצה לצום? אז כנס לבית חולים חודשיים, מכונת הנשמה, יש לנו עכשיו קורונה, במבצע. לא, ריבונו שלם, לא רוצה איסורים. מה אתה מעדיף, כינוי בנים? רעס מי להזכיר, ריבונו שלם, מבקש לך לא להזכיר את זה אפילו. אתה יודע מה? עניות. לא, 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 לא. ריבונו שלם, גם ככה אני לא גומר את החודש. אז מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? מה הקדוש ברוך הוא, אתה יודע מה? יש לי בשבילך הצעה מפתה. הצעה ממש מפתה. לא צריך עניות, לא כילוי בנים, לא איסורים ולא צומות. מה כן? תוריד את האף קצת. זה הכל. שנאמר, למי נושא עוון? למי שעובר על פשע, שארית נחלתו, למי ששם את עצמו כשיריים. תוריד את האף, לא צריך כל זה. כך אומר הרמק. אומר הרב החידו, זה מה שכתוב, תשב אנוש, הקדוש ברוך הוא מיישיב אותנו. ואיך הוא אומר לנו לשוב? עד דקה, עד יחדוכה של נפש. ולא צריך כלום חוץ מזה. עד יחדוכה של נפש. יפה מאוד. יש לך חכך מתוק מזה? רק על זה אני רוצה להוסיף, שבליל יום כיפור, הבנתי עוד נקודה. בזמנו הייתי פעם בבית חולים במשך שנה, אבל לא הייתי חולה, כאילו עד שושנה, אז הייתי פנוי. אז בא אליי אברך ואמר לי שיש איזה אברך שמאוד חולה. נכנסתי אליו לחדר, מלאך המוות כבר היה שם. הבן אדם שוכב, כולו צהוב לגמרי, יום ראשון בבוקר הוא נפטר. אבל היה לנו שבת שיבדל לחיים טובים, מאוד יפה. הוא דיבר, הוא סיפר, אז בין השאר הוא אמר לי שהיה לו זמן שהוא החליט לקחת את עצמו בידיים. ברוך אתה אדוני, אני לא יכול לראות שהכל יהיה מתבורך. לקח את עצמו בידיים ברוך, קם נץ, אחרי הנץ אכל בריא, לחם בריא וזה, דרכות. אחרי זה התחיל לילדים את הסנדוויצ'ים, פיזר אותם בגנים, הלך עם אשתו לסיבוב עם התינוק, ואז הגיע לכולל ראשון, ולמד טוב טוב. היה לו זמן ממש מצוין. פתאום התחיל כאבי גב, בצורה שהוא לא יכול לצאת מהמיטה, לא יכול לזוז. אז הוא בא, אמר, ריבונו שלם, מה אתה רוצה ממני? עד שעשיתי מה שצריך עכשיו פתאום. הוא אומר, אבל לקח לי קצת זמן ונפל לי האסימון,
והבנתי את הסוד של העולם. הסוד של העולם הוא שיהודי רוצה לעבוד את השם, אבל בתנאים שלי. אני אעשה בתנאים שלי, אני מוכן לעבוד כמה שאתה רוצה. הקדוש ברוך הוא אומר, לא, תעבוד אותי בתנאים שלי. אז פתאום קלטתי, אז זה מה שהוא אמר לי. הזכרתי שזה בדיוק הכוונה פה. תשב אנוש, איך אדם שב בתשובה? עד דקה, עד לכדוכה של נפש. הרי לא תמיד זה הולך כמו שאנחנו רוצים. ואדם רוצה, יש לו תוכניות גדולות, רוצה לעשות. הקדוש ברוך הוא יש לו תוכניות אחרות. האם אדם מסוגל להשפיל את דעתו ולקבל את מה שהשם רוצה? זה, אין יותר מזה לפני הקדוש ברוך הוא. עד דכדוכה של נפש, לתומר שמו בני אדם. זה אמיתי לגמרי. טוב, נעבור קצת לפרשת האזינו. פרשת האזינו בעמוד 22, יש כאן מכתב מהרב פישמן שהוא שלח לי בשנה שעברה. מעניין מאוד המכתב הזה, כי הוא שולח לי שהוא ראה בספר מתוק האור שהבאתי בשם הרב פישמן, לשמור, וורט. שמה הוורט? עצור תמים פועלו, ככל דרכיו משפט, כל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. אז על זה הוא כתב לי כנראה פעם, וכתבתי את זה בספר. כשאנחנו אומרים לקדש את שמך בעולם, לקדש את שמך בעולם, כן? כשם שמקדישים אותו בשמי מרום. איך מקדישים אותו בשמי מרום? תשובה היא, למלאכים יש קושיות על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא? ודאי שלא. ממילא, אנחנו כאן בעולם הזה, מסתכלים לא מבינים, יש לנו קושיות, אנחנו מקבלים את זה בהכנעה, כשם שמקדישים אותו בשמי מרום. ככה אנחנו נקדש את שמך בעולם, אף על פי שאנחנו לא מבינים למה. למה עושים, נעשים דברים כאלה, אף על פי כן, אנחנו נקדש את שמך בעולם, כשם שמקדישים אותו בשמי מרום, ששם גם הם קושיות, אז ככה אנחנו נקדש את שמך בעולם. זה מה שהוא כתב לי. יפה. עכשיו מה נזכר? היום אמרנו, אני לא יודע, הספרדים גם אומרים עשרה ערבים מלכות. לא, רק רבי עקיבא. רבי עקיבא גם טוב. רבי עקיבא, מה המלאכים אמרו? זו תורה וזו שכרה. אז יש לו קושייה על הוורד של עצמו. אתה אומר שהמלאכים אין להם קושיות. אין, יש כאן קושיות. המלאכים בעצמם שאלו, זו תורה וזו שכרה. לא מלאכים, משה רבינו. אבל בסליחות כתוב, לא יודע אצלכם, בנוסח שלנו כתוב שמלאכים אמרו לקדוש ברוך הוא, מה זה? אז הוא אמר להם, אם אני אשמע עוד מילה אחת, אני אפח את העולם למים. אז למלאכים הוא אמר את זה. אז הנה אתה רואה שגם מלאכים שואלים. יפה. יום כיפור אנחנו רואים את זה. אז הוא מתרץ שגם בשמיים יש דרגות. זאת אומרת, מעשה שהוא מאוד מאוד גבוה, באמת גם מלאכים יכול להיות, גם מלאכים יכול להיות שלא יבינו את זה. תלוי בדרגה של המעשה. עכשיו, המעשה של רבי עקיבא לאן שייך? לשבותים. אז הנה חינמי, יכול להיות שמלאכים לא הבינו את זה. אז אחרי זה מדויק, לקדש את שמך בעולם, כשם שמקדישים אותו בשמי מרום. בשמי מרום, שם באמת עם קושיות. עד השמי מרום, יש כל מיני דרגות, יכול להיות שיש קושיות, אבל בשמי מרום, שם אין שום קושיות, ככה אנחנו נקדש את שמך בעולם. עצור תמים פה או לא, כל דרכיו משפט, אין אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא, ועל זה אנחנו אומרים תודה לרב אשר כהן פישמן. עכשיו
עכשיו העניין הזה שיש צדיקים שסובלים, אומר לנו, עצור תמים פה או לא, כל דרכיו משפט, ולמה יישא מה אתה רואה? הוא יושב לך בממשלה, 8 מזכירות, משכורת טובה, כבוד, וזה האברך ההוא, יושב אין לו מאיפה לקנות לולב. אז מה? איך אתה מסביר את זה, מה קורה כאן? זה עצור תמים פה או לא? תמים, תמים פה או לא? אז אומר החפץ חיים, היה פעם איש אחד, עשיר גדול, שהבן שלו לא עלינו חלה, ובקושי הצליחו להציל את החיים שלו. אמר לו הרופא, תקשיב טוב, תשגיח עליו שלא יאכל שום דבר שומני. זה יסכן את החיים שלו. בסדר. שמר עליו. יום אחד אבל היה צריך לנסוע לעסקים. אז הוא ביקש מבני הבית, מאשתו, שהיא תשגיח. יום אחד היא ישבה בצהריים, אכלה מנה בשר טובה, הילד הריח את האוכל, ורץ, תפס, הכניס לפה ואכל. נו, כמובן שהוא חלה מאוד. אבא חזר מהעסקים, נכנס לרופא, התחיל להתחנן, בוא תעזור לי. אמר לו הרופא, אבל אמרתי לך, אמרת, נשבע לך, אני יותר לא יוצא מהבית, אני אשמור עליו, הוא לא יאכל. סוף דבר, אבא עשה מסיבה לכבוד הבן, שנחלץ מהצרה. הגיעו כל האורחים, הגיע גם הבן, תפס האבא מקל, זרק אותו מהבית. למה הוא זרק אותו מהבית? זה כי הוא לא אוהב אותו? הוא אחי אבא, בגלל שהוא אוהב. זה שאתה רואה שמגרשים מישהו מהמטבח, זה עוד לא אומר שלא אוהבים אותו. זה שמגרשים מישהו מהמטבח, זה עוד לא אומר שלא אוהבים אותו. כל דרכיו משפט. עכשיו בהמשך, פרק ל"ב, פסוק ט"ז, אומר הפסוק, יקניעו בזרים, ל"ב, ט"ז. יקניעו בזרים, בתועבות יכעסו. מה ההמשך? יזבחו לשדים לא אלוה, אלוהים לא ידעום. חדשים מקרוב באו, לא שערום אבותיכם. צור ילדך תשי, ותשכח אל מכל אליך. אז על זה מסביר בספר אבני שיש. אומר ככה, היה פעם איש אחד שלא היה מהמדקדקים הגדולים. בסדר, לא מדקדק גדול, אבל יום אחד בא הבן שלו, רצה לי... אבל לא סתם, הוא גם, הוא לא רק מה היה לא מהמדקדקים, הוא אמר שהוא לא יודע איך הילדים שלו יהיו, אז הוא מלמד אותם גם נצרות, שידעו, למה לא פלורזים, איך קוראים לזה היום? פלורזילים, כמעט, בערך. זה פתיחות, פתיחות קוראים לזה. בקיצור, יום אחד הבן הגיע, רוצה להתחתן עם גויה, אמיר את דתו, אמר לו, אבא, מה זה? לא, מה, זה לא. אז הלך לרב, אמר לו הרב, תגיד, מה חשבת? אתה מלמד אותו פלורליזם, אז עכשיו אתה חושב שזה יהיה. זה ככה יהיה. אז הוא אומר, זה כתוב בפסוק. הם יקניעו בזרים, אבא, בתועבות יחיסו. מה הבן שלו? הבן שלו כבר יזבחו לשדים לא אלוהים, אלוהים לא ידעו. למה? צור ילדך תשי. תשכח, אם יכול אליך. זה לא עובד לי. איך שאתה חושב? התוכנית לא תמיד מצליחה. תכוון יותר גבוה, לא יקרה כלום. היה מעשה כזה עם הרב עובדיה. מה עם הרב עובדיה? חיתן בן של אחד מהמקורבים אליו. הוא ראה אותו אחרי החופה, את אבא של החתן בוכה. אז הוא קרא לו, אמרו, למה אתה בוכה? הוא אומר, ביקשתי ממנו שם את שמע ישראל לפני החופה. אמר לו, לא אומר. אז אבא בחר, כי היה בלבד לפני. אמרו לו, מה חשבת? שלחת אותו לאוניברסיטה, שבאנו, לא אומר לי שמע ישראל. נבכה, תמשיך לבכות. כן.
קיצור, בהמשך הוא אומר, פרק ל"ב פסוק ח', ויאמר, אסתיר אפני מהם, אראה מה אחריתם. קידור תהפוכות אימה, בנים לא אמון בה. אז על זה אמר פעם הרב צבי מאיר זילברברג, שליטה. אמר שהיו שני חברים למדו ביחד, אבל אחד ירד מהדרך. והחבר שלו המשיך, נהיה תלמיד חכם וזה וזה. גם אחד החבר שנהיה תלמיד חכם, החליט לחפש את החבר הזה. הגיע אליו הביתה, פותח לו בן אדם, לא יהיה אומן, נראה אברך משי. שואל אותו, איך? הוא ראה בכניסה תמונה של אחד מזכי הרבים הגדולים. אז שואל אותו, איך הקשר שלך איתו? אמר לו, אני מביא את השם שלך. בוא תכנס, אני אסביר לך. הוא אומר, שמע, אני דרדרתי, והלכתי, נכנסתי, יצאתי, אז גם אחד החלטתי, לפחות אני אעשה כסף. נכנסתי למושג של היהודי הזה, שאלתי אם צריכים מנקה רצפות, ככה אני אעשה כאן ניקיון. הוא הסתכל עליי, הוא אמר לי, לא, אנחנו צריכים מגיד שיעור. התחלתי לצחוק, אמרתי לו, אני עם השערות הארוכות, אני מגיד שיעור? אז הוא אמר לי, כן, יש בחורים שמגיעים כמוך, צריך שיהיה לכם שפה משותפת. בקיצור, התחלתי להגיד שיעור לבחורים האלה. והיום אני כבר אומר שיעור רגיל, שכואב. מה אפשר בזה? הוא נתן בו אמון. בנים לא אמון בם, זה הבעיה הגדולה. כשלא נותנים אמון בבן אדם, הוא לא יכול להתפתח. אבל כשנותנים בבן אדם אמון, עם השיער הארוך הוא נהיה מגיד שיעור. אז אמר הרב מאיר זילברברג, לנו גם יש כל מיני חתיכות בחיים שלנו, כל מיני חתיכות בנשמה שלנו, שהן עם שיער ארוך. את זה כבר ניסיתי, נכשלתי, עזוב, זה עבוד. ואנחנו פשוט לא מאמינים בעצמנו שגם בחלק הזה אנחנו עוד יכולים להשתפר. השיער הארוך זה שום דבר. תן אמון בעצמך ותראה שתצליח. היה עכשיו יום כיפור. כמה כבר נכשלנו בחיים, ניסינו וניסינו. תן אמון בעצמך, אתה מסוגל. אתה מסוגל, אתה תצליח. אנחנו עוברים לחלק של סוכות, עמוד 48, רב גרשן אדלשטיין אומר כאן פשט חדש, מה זה אתה בחרתנו? אני מבין מה הבנתי עד היום. אתה בחרתנו מכל העמים, מה הכוונה? היה נבחר, הוא בחר בנו. אבל הוא אומר לא. הוא אומר, כשהקדוש ברוך הוא לקח אותנו, הוא עשה אותנו מובחרים. עצם הלקיחה עשתה אותנו מובחרים. לא היינו מראש מובחרים, אלא זה שהוא לקח אותנו, זה עשה אותנו להיות מובחרים. גוי, איך כתוב שם? ויהייתם לי. איך? עם סגולה, גוי קדוש, ממלכת כהנים. כל הדברים האלה, זה לא היה מראש. זה נעשה על ידי שהשם בחר בנו. זאת אומרת, אתה בחרתנו, עשית אותנו מובחרים. זה היה מה שהקדוש ברוך עשה כאן. עכשיו ככה. אתם יודעים שהיה בערב ראש שנה, ברחו אסירים מהכלא, שמעתם על זה? ותפסו כבר ארבעה. למה תפסו אותם? מה קרה? היה להם תוכנית לברוח, לא היה להם תוכנית איך להמשיך. צלצל הירדוביץ' חיימר, אמר, נו, יש לך כבר שיחה. הלוא, מה אומר לנו השערי תשובה, רבינו יונה? מה זה יום הכיפורים?
יום הכיפורים זה המחתרת חתורה לפניך. יש לך בור, תברח מהכלא. איזה כלא? של עץ הרע. הלא המחתרת חתורה לפניך, קשה יום, צא! אמר לי, כן. אבל אל תשכח שיש לכל שבת, יש מוצאי שבת. אם אין לך תוכנית איך להמשיך הלאה, אתה תחזור לכלא תוך 4 ימים. אתה מבין? עמדנו, דבחינו, דפקנו, עשינו, מה הלאה? נו, מה? מחר יום חול. אז יש עכשיו, ברוך השם, 4 ימים, מתעסקים עם מצוות, תכלס, מה יהיה? אם אין לך תוכנית מילות, מה אתה עושה הלאה? אתה תחזור לכלא. אז לכן, צריך אדם, בסדר, עשינו תשובה. עשינו תשובה, התכוונו ברצינות ורצינו, עכשיו השאלה איך עושים. אני אומר, מניסיון, כלי חברותה אין כמעט סיכוי להצליח. חברותה בכל תחום. חברותה, אם קבעת שאתה רוצה להתחיל ללמוד, אז רק עם חברותה. קבעת שאתה רוצה לבוא בזמן לתפילה, אז תבוא עם חברותה 10 דקות קודם. למה? מה? אני לא שומע אותך. לומדים כמה דקות לפני התפילה עם חברותה, אז כבר יש לך בשביל מה לעבור. תבין, אם זה רק אתה, יש לך 1,000 תירוצים. אם יש לך חברותה, כבר מתחיל להיות לא נעים. הרבה יותר קל לעבוד את השם עם חברותה. בכל התחומים. בכל התחומים. גם בקשיים שיש. יש לך משברים, חברותה עוזר לך לצאת מזה. לבד, אתה נופל, זהו, נופל למטה וזהו. חברותה נותן לך יד, מרים אותך. כל דבר עם חברותה יותר קל. אז אם בן אדם באמת מחפש שיהיה תוכנית עבודה לאחרי, זה הזמן, לא לדחות לאחרי סוכות. היום, ולעשות, למצוא בן אדם שיהיה איתך ביחד. אז זה לזמן התפילה, זה ללמוד. זה יכול להיות אפילו בטלפון החברותה. אבל חברותה, מישהו שיהיה איתך. מישהו שיהיה איתך. אל תישאר לבד במערכה, לא תצליח. או כמעט לא. קשה להצליח. סיפור ידוע, שהיה פעם איזה גנב אחד, שהוא ראה שלמישהו יש איזה סוס טוב. אז הוא תכנן בלילה לבוא לקחת אותו. באמת בלילה הוא נכנס, ראה את הסוס, לקח אותו, אבל מה, הוא שם לב שיש עוד אחד שם. באותה רובה. אז הוא לקח את הסוס הראשון, חזר לקח את השני. אבל כשהוא בא בפעם השנייה הוא כבר לא נזהר, הדלת נטרקה, בבית נדלק אור, תוך 2 דקות הגיע שם אבל הבית, רואה את הגנב. אמר לו, מה? מה אתה עושה פה? רגע, ואיפה הסוס? אז הגנב הזה, היה לו תפיעת עין, ראה שהבעל הבית הזה הוא קצת תמים, אז אמר לו, תשמע, אתה הולך לגלות לך סוד, אתה צריך להישאר בעיניים. מה? אמר, תשמע, בגלגול הקודם, אני הייתי הבעל הבית, אתה עבדת אצלי. אני תיארתי לך לא בסדר, גם לא שילמתי לך. בעולם שבאנו אחרי, גזרו עליי, לשלם לך את הכל. איך? להתגלגל בסוס ולעבוד אצלך קשה עד שאני אשלם את כל הכסף. הלילה בדיוק נגמר לי התיקון. אז אני נהפכתי להיות בן אדם. אני אומר לו, באמת? תשמע, זה ממש... מה אתה אומר? ואיך קוראים לך? אני לא יודע, עכשיו לא קוראים לי. בגלגול הקוראים, קראו לי יעקב. אמר לו, אה, יעקב, יפה מאוד. תגיד, ומה תאכל? אני לא יודע, עכשיו נהייתי, אני לא יודע כלום. או אני אביא לך אוכל, רגע, ואיפה תישן? אני לא יודע. ואני אביא לך גם שק שינה. יצא הלך הבית, הביא כל טוב מצרים, נתן לו, וככה, לפני שהוא הולך, אז הוא אומר לו, תשמע יעקב, אתה ראית מה קרה בפעם שעברה? הפעם תשמור על עצמך, שלא תצטרך לחזור עוד פעם להיות סוס. בסדר, שכוייך, הוא הלך. עובר כמה ימים, יעקב, התמים הזה הולך ברחוב, רואה שהסוס שלו עומד למחירה. אז הוא ניגש לסוס, לוחש לו באוזן,
אה יעקב, כבר חזרת להיות סוס? זה מה שאומרים לבן אדם אחרי יום כיפור. עוד לא, זה כבר חזרת להיות סוס. תיזהר, אתה צריך תוכנית. אצל האשכנזים, בשבת חול המועד, סוכות, קוראים מגילת קהלת. מסבירים למה? לפי ש... בשעה שאדם מכניס את... הרי זה חג, איך קוראים לחג הזה? חג האסיף. חג האסיף. האדם מרגיש על הסוס. אני, יש לי תבואה, יש לי בנק, יש לי זה. אבל אנחנו בחוץ אצל דירת הרי. תפסיק כבר עם ה... וגם קוראים קהלת שהכל עוול. עד כאן ההסבר הפשוט. אבל רבי יעקב ניימן, הוא אומר בשם רב מוישה רוזנשטיין בדיוק את ההפך. אומר, אתה יודע למה סוכות זה זמן שמחתנו? כי כשקוראים קהלת ומבינים שהכל עוול, אפשר להתחיל לסמוח. כל זמן שחשבת שהכל רציני, אז איך אפשר לסמוח? חסר לי וחסר לי. אתה שומע שהכל עוול, עכשיו אפשר לסמוח, לכן זה זמן שמחתנו. העושה סוכתו תחת האילן, כאילו עשה בתוך הבית. מה הנקודה כאן? תחת האילן, בתוך הבית, מה זה? אומר, מסתום איזה הכוונה לרב ביזרמן, אני חושב, שהוא אומר ככה, האדם, חג האסיף, אמר התורה, צא מדירת קבע, לך לדירת ארעי, תצא קצת מהחוי חיווי צמיוני. אבל אם אדם, גם אז, ממשיך להתעלות בדברים אחרים, הוא לא תחת כיפת השמיים, אלא הוא תחת העצים, תחת האילן, אז אתה לא תפסת את העניין בכלל. הרעיון הוא שתבין שאתה תחת כיפת השמיים, שתבין שהקדוש ברוך הוא, הכל תלוי בו, ואם יהיה לך את הזכות, גם תראה את הכוכבים בחושך. הר, צריך להשאיר קצת זה שאפשר יהיה לראות כוכבים. למה? מה שיהיה, גם כשחושך לך, תמיד יבוא לך אור מהשמיים. אבל תיזהר, אתה מכסה את עצמך באילן, אז זה כמו שאתה בתוך הבית, אז יש לך הר, אתה כוכבים על ציוויונית, מה עשינו? זה הרעיון שלך. עכשיו דבר מעניין, בתורה כתוב קודם את מצוות סוכה או קודם את מצוות ארבעת המינים? ארבעת המינים. קודם ארבעת המינים? נכון. ואילו בשעס כתוב קודם את הסוכה, אחרי זה ארבעת המינים. למה? אז אמר החתן של הנודע ביהודה. מה בא קודם? סוכות או ארבעת המינים? מבחינת החג. סוכה? לכן, הלכות סוכה, צריכים לדעת לו לפני הלכות ארבעת המינים. פשוט. אז למה בתורה זה הפוך? קודם התורה כתבה את ארבעת המינים, כדי שהתורה כשהיא מדברת, היא מדברת על מצוות קורבן חגיגה בחג. קורבן חגיגה? זה אפשר להביא רק ביום טוב בבוקר. למה? כי זה קורבן יחיד. מביאים זה בכל המועד. מילא, אז ודאי שארבעת המינים קודם, לכן התורה כתבה קודם את ארבעת המינים, ואחרי זה תעשו את ה... מה? בתורה, כשהתורה מדברת על מצוות סוכות, היא מדברת על הקורבן, שצריכים להביא קורבן חגיגה. קורבן חגיגה, בית המקדש בלילה סגור. ביום טוב לא מביאים קורבנות פרטיים. אז מה נשאר? אז מה קודם? ארבעת המינים.
אבל בגמרא, מדברים על הסוכה עצמה. הסוכה עצמה היא קודמת לארבעת המינים. עמוד 69, מסופר שהאדמו"ר, המגיד מצ'רנוביל, הוא היה בסלוויטה, באו אליו שני האחים המדפיסים של סלוויטה, הם היו נכדים של רב פנחס מקוריץ, תלמידי חכמים. אמרו לו, אנחנו רואים עליך שאתה צדיק גדול, אז למה אתה לא עושה שיהיה גאולה כבר? אז אמר, ואני רואה עליכם שאתם מדפיסי הגאולה, ואתם מדפיסים בסידורים בהלל, הודו להשם כי טוב כי לעולם חסדו, אחרי זה יאמרו, יאמר נא ישראל, אחרי זה יאמרו נא בית אהרון, אחרי זה יאמרו נא עיר השם. למה צריך לחלק אותם? כבר כתוב מראש, הודו להשם כי טוב כולם. מה אני אגיד לכם? יש לפעמים שיש מצב שקשה להודות להשם, מצב קשה. אז כשהכל בסדר, אז כל ישראל יכולים להודות באמת, אין בעיה. אבל כשלא הכל בסדר, אז זה לפי דרגות. אז, מילה, אז דוד המלך מתחיל ככה. הודו להשם כי טוב, כולם צריכים להודות. אבל יש מצבים שבאמת יאמר נא ישראל כי לעולם חסדו. כל עם ישראל רואים את החסד. יש לפעמים שרק צריכים להיות במעלה. אז יאמרו נא בית אהרון, כהנים, דאגה, הם יכולים להגיד כי לעולם חסדו. לפעמים מצב כל כך קשה, שרק עירי השם, צדיקי הדור, רואים שזה כי לעולם חסדו. אבל באמת, תמיד לעולם חסדו, רק לא תמיד רואים את זה. אז הוא ענה להם על למה אתה לא מזרז את הגאולה. טוב, אנחנו נסיים פה היום, פשוט קשה לי מאוד לדבר, והשיעור הבא יהיה בעזרת השם יום חמישי אחרי סוכות, יהיה שיעור על פרשת בראשית. כל המועד גדולים. גמר חתימה טובה לכולם, תודה רבה שבאתם היום.